אני נמצא באזור חבל הבצור, בפארק אשכול. אפשר להבחין כאן במיין מחילה. המחילה הזאת היא מחילה מאוד אופיינית, זאת אומרת, קל מאוד להבחין שהמחילה הזאת היא של עקרב בשם אביעד צהוב, באזור הזה של צפון מערב הנגב, שכיח האביעד הצהוב, בן דודו של האביעד החום שנמצא באזור הצפון והמרכז. המחילה הזאת היא לא עמוקה, אם אני אכפור פה בצורה אנכית, לא בדיוק אנכית, בעצם צריך לחפור פה בצורה אלכסונית, 30 סנטימטר, אני אגיע לעקרב, אני עשיתי את זה די הרבה, פה אני לא אעשה את זה, כי בעצם אני הורס לעקרב את הבית וחבל. אבל ברגע שאתה רואה את המחילה בצורת חצי ירח, שחלק אחד ישר ופה יש כזה מעין חצי ירח כזה, די בקלות אפשר לדעת שזה מחילה של אביעד, ופה הוא חי.